כבר היה עדיף לשון עד הצהריים היום באמא שלי. שבע, אם הייתי יודע שזה כל הכוחות שיהיו פה, הייתי כבר נשאר עם אמא שלי. אתה יודע, רצה לקנות לי חוצות חדשות, אז אמרתי שאני צריך להגיע לבית קפה. את טייקון. תגיד לי רגע. עכשיו כשיש לכם כסף, ואמא שלך, אתה יודע. תפקדת. זה אתה אמרת. אז מה? אתה יודע, תשאר בפנימיה או שתחזור הביתה? וואלה, אחי, לא חשבתי על זה כל כך. תתן לי זכות זבל, כמו כל אלה שתופסים לנו תחת בתיכון. אך שלא צריך כסף בשביל לתפוס עליך תחת. מה היא עושה פה זאת? תגיד, מה לך ולה? עזוב, בסדר, עזוב. מה קורה? מה את רוצה? הבנתי שבין שנינו אני הבוגרת, אז החלטתי לבוא ושנפתח את זה. אפשר שצריך לדבר? אחי, מה התיישבת? אתה בתורנות שירותים היום. מה אתה רוצה ממני? אתה בתורנות שירותים היום? קום ולך תנקה את השירותים? אתה רוצה שאיתמר יבוא ויחטוף קריזה כי אתה לא קם לנקות את השירותים? אני בתורנות שירותים היום? אתה בתורנות שירותים היום? בתורנות שירותים היום. שכחתי. האקונומיקה בזה. יפה. נכון?